המרכזי על פי חוק ניירות ערך הוא הגנה על עניינם של משקיעים. אני מאמין שיש לקחת את ההגנה על משקיעים במובן הרחב של המילה. כלומר, שוק שיש בו שקיפות, שוק הון הוגן, שוק תוסס, שוק תחרותי. אני חושב שרשות ניירות ערך אמורה לפעול, לטפל, להשגת המטרות האלה, לטובת המשק הכלכלי ולטובת המשקיעים בפרט. האתגרים הכי גדולים הם בראש ובראשונה אמון הציבור, מיגור הפשיעה בתחום השקעות בניירות ערך. יישמנו בהצלחה את האג'נדה של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, מקל וגזר. המקל הפך לשוט והגזר לממתק, הפירות הן ההנפקות, נפחי מסחר שגדלו. מן הצד השני, נקטנו באמצעי אכיפה חסרי פשרות כלפי מי שעבר על החוק, וזה עבד. אחת הדוגמאות החשובות להישגים שלנו היא הרפורמה לשינוי מבנה הבורסה. הבנקים הם כבר לא בעלי הבורסה. הנקת האות היא בראש וראשונה תעודת כבוד לרשות ניירות ערך הישראלית ולעובדים בה. יש עובדים שהם מסורים, שמרגישים שהם מגנים על שוק ההון ושיש להם תפקיד מאוד חשוב. אני סבור שהענקת האות היא בעצם לעובדים ולרשות ניירות ערך.